אז מה למדנו היום? בשיעור מספר 6. אמרנו שאנחנו עוסקים כרגע מה זה מחשבה. מחשבה זה אומר שאני עכשיו בונה איזה סוג של פתרון קונפליקט שיש ביני לבין הבורא, בין האור לבין הכלי, בין ימין לשמאל, בין מעלה למטה, בא לסדר מחלוקות. לזה נועדה המחשבה. והזיווג דעקה או המחשבה נעשית במקום עולם הצילות. זה גם בבחינת עולמות וגם בבחינת פרצוף, שפרצוף זה נקרא ראש וגוף. אז הראש של הפרצוף הוא נקרא פנים. והפנים הזה של הראש, יש לו איזושהי תנועה שהוא רוצה ללמד אותנו. של התנועה הזאת קוראים מחשבה. מחשבה זה נקרא מוח, מוח זה אור, מוחין, מוח שב. אז הוא אומר שכאשר האור נמשך למדרגה, אז הוא נתקל ברצון של הנברא שבחר ביתר דבקות. מה זה בחירה? התחברות. הרי בחירה, כל דבר שאנחנו עושים זה שופט מדבר גדול. מה הכלל של הבחירה? שבחרנו ביתר דבקות. אם האור מגיע אליי ואני מקבל אותו ישירות לרצון לקבל, אני לא צריך לבחור, זה הטבע שלי. לבחור זה אומר לעשות משהו לא לפי החוק הרגיל. זה לא חוק רגיל שאני אקבל את האור. סליחה, זה חוק רגיל שאני אקבל את האור. זה לא חוק רגיל שאני אבחר ביתר דבקות. צריך להפעיל משהו אחר בי. מה זה המשהו אחר? כוח הבורא שבנברא שנקרא בינה. ולכן הבחירה ביתר דבקות היא גרמה לכך שאני אומר, אני מבטר על הטבע הרגיל שלי. הטבע הרגיל שלי הוא לקבל את האור, אני דוחה את קבלת האור. בכוח, כשהאור מגיע אליי שוב, למקום הריק, אז אני צריך לזכור את הבחירה שלי. לזכור את הבחירה שלי זה אומר, אני רוצה לפעול אותה, אז אני דוחה את האור. זה אומר בכוח ההקעה של הירידה, שבעצם יראה לי כמה אני רחוק ממה שבחרתי. פתאום הוא מראה לי, כשהאור מגיע אליי עוד פעם, אז הוא מגרה בי, תהיה מאושר, תקבל את האור, תהנה. וזה מראה לי כמה אני רחוק ממה שאני רציתי בעצם לאהוב, להיות בדבקות. אבל אם אדם הוא ישר והוא בחר במשהו, אז הוא עומד בבחירה. למשל, בן אדם עושה דיאטה. הוא רואה את העוגת קצפת מולו, את העוגת שוקולד עם קצפת מולו. הוא אומר, וואו, אני רואה עכשיו יותר, אם כשאכלתי באופן אוטומטי, לא הייתה בעיה, הייתי רואה עוגת קצפת, אם היה לי כסף הייתי קונה, והייתי אוכל, ראיתי בווריה טעימה, בקונדיטוריה, קניתי, אכלתי, אם היה לי כסף. היה כסף, היה לי זמן, התאים לי, קניתי. אבל עכשיו, כשבחרתי לעשות דיאטה, פתאום אני רואה כמה התאווה הזאת כובשת אותי, ואני לא יכול בכלל לעמוד בזה. ואני רוצה, לפעמים אפילו רוצים יותר, בגלל שיודעים שאסור. אבל מה זה נקרא אסור? אסור, הכוונה היא, זה לא בהתאם למה שבחרתי. ואז דווקא כשבן אדם בוחר, בחר ביתר דבקות, והאור מגיע אליו, אז הוא רואה כמה הוא רחוק. לפני כן הוא לא חושב שיש בזה משהו לא בסדר. עכשיו הוא רואה שזה לא בסדר, כי זה מנוגד לבחירה שלו. ואז הוא מחזיר את האור למעלה, למקומו. לאן למקומו? לבחירה שלו ביתר דבקות. ואז נגמר עולם האצילות. איך? על זה שהוא בונה איזשהו קשר בין שתי הרצונות האלה.
מצד אחד רצון להיות מאושר, מצד שני רצון להיות אוהב. ההתבטאות של האהבה היא על ידי התענוג, על ידי זה שהוא יתחבר לעליון, ויקבל את התענוג ממנו. אבל אם יקבל את התענוג לא במסגרת היתר דבקות, אז זה לא תהיה אהבה. המטרה שלו, של הנברא, אני רוצה דבקות. אני גם רוצה להיות משפיע, כמו הבורא. ולכן הוא צריך להיות כתר. להיות כתר זה אומר, יש גם צד שלי ביחד. ולכן צריך אדם להיות עם בינה יציבה. אם אין לך, הרבה פעמים רואים את זה אצל נשים, שהן הופכות להיות כפופות לגברים, אבל הן לא מביאות עמדה מספיק חזקה, והן חושבות שאם הן יוותרו, אז יהיה שלום מלמעלה, יהיה טוב. זה שגיאה. זה לא שלום אמיתי. זה נכנעות. זה כמו להיות בכנען. לא צריך להיות בנכנעות. אז מה, צריך לריב כל היום? לא. באמת על הדברים הקטנים בחיים, מי אכל יוגורט, מי אכל שתי יוגורט, מי סידר את הבית, מי שיתף כלים, זה אין מה לריב, אפשר לוותר. זה לא בעיה, לא על זה צריך לריב. יש דברים יותר חשובים בחיים. על עמדות, על אידיאולוגיה, על תפיסות מחשבה, על דרך חיים, על דרכי חינוך. דרכי חינוך. על זה צריך להתווכח ולראות לאן מגיעים. ויותר מזה, האדם בתוך עצמו צריך להתווכח עם עצמו, להתחכך עם עצמו. החיכוך הזה צריך להוליד לו דברים חדשים. שם צריך לעבוד המחשבה, ואיך באמת פועלים אותה. ומה עושים בזיווג דעקה הזה? אנחנו בעזרת השם נראה בשיעור הבא. אז זה היה הסיכום. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מדוע המחלוקת יכולה לקדם את האדם? ובאיזה תנאי? שאלה שנייה. איכן אנו רואים מחלוקת בעולם העליון? וכיצד היא נוגעת לחיינו? שאלה שלישית. מדוע נכון לבית צדדי המחלוקת להיות קשים? מקף עם בינה יציבה. שאלה שלישית, שאלה רביעית, סליחה. מאיכן מגיע הרצון של האדם להיות מאושר? מאיכן מגיע רצונו להיות אוהב? ומדוע הם מנוגדים זה לזה? עד כאן היום, תודה רבה.